אקציה נוספת, זה לא לפי סדר כרונולוגי, זאת למעשה האקציה השלישית שהייתה, האקציה השנייה הייתה בפורים, 43, הראשונה, כמו שאמרתי לך, הייתה בפסח, בספטמבר, 26 בספטמבר 1942, והאקציה השנייה הייתה בפורים, 43, והאקציה השלישית הייתה בפסח, 43. ועל האקציה הזאת אני רוצה לספר לך מה שהיה לנו, איך שרדנו, איך הצלחנו לשרוד באקציה הזאת. זו האקציה שהתחילה בצהריים, ואבא שלי ואני היינו, את זה דרך אגב, אבא כותב, בספר של העיירה שלנו, אבא מתאר, כל מה שאני מספר לך, הוא מתאר מילה במילה במה שהוא כתב. באקציה הזאת גם כן עסקו בלתפוס יהודים, לתפוס אותם ולהעביר אותם, או להרוג אותם, או להעביר אותם למחנה השמדה, למחנה גזים. במקרה, באקציה הזאת, את רוב האנשים הרגו ממש בעיירה עצמה. אנחנו ברחנו מבית של קרובי משפחה, ואיפה שרצינו להסתתר, אבא הכיר בונקר. בונקר זה מקום מסתור, בונקר מסוים, שלשם הוא רצה לברוח. כשבאנו לבונקר הזה, אנשים אמרו לנו, אי אפשר להיכנס, הכל מלא. וכשאמרו לנו שהכל מלא, אז אבא היה קצת חסר אונים, והוא ילתר פה ושם, בסוף עלה לו רעיון, נכנס הביתה איפה ששם היה הבונקר הזה, והייתה עליית גג שמה, לקחנו סולם, עלינו על עליית הגג הזו. את יודעת, עליית גג זה, נניח פה יש לנו את התקרה, אז למעלה יש לך את הרעפים, ומה שבפנים זה משמש לכל מיני גרוטאות, ככה היה פעם בחוץ לארץ. לכן יש עליית גג שמשמשת כסטודיו, נדמה לי ככה, משהו כזה. אז אבא לקח סולם, טיפסנו שנינו ליד הגג, הוא לקח את הסולם אחריו, ועליית הגג הזו הייתה גם, רוב הפינות היו חשוכות, והייתה גם פינה עליית חלון שהיא קצת מוארת. ומשום מה, אבא טוען שבהתייעצות איתי, הוא לא כך זוכר את ההתייעצות הזאת כמובן, אז החלטנו שאנחנו שוכבים במקום המואר יותר. אז לקחנו ערימת סמרטוטים עלינו, והתקשינו, וככה שכבנו, הוא ואני, דווקא בכיוון, באזור המואר. וכמובן ששמענו את הגרמנים, מגיעים, מחפשים, ובין החיפושים שלהם, לדאבוננו, הם גם הצליחו לגלות את הבונקר הזה, שלשם לא הסכימו להכניס אותנו כי היה מלא, ואז הם הוציאו את כל האנשים משם, והם הרגו אותם כמובן, כל אלה שהיו בבונקר הזה. בהמשך היום הופיע בתמונה איזה גרמני שחיפש כל מיני מציאות. והוא שאל שם, היו השכנים, הוא שאל איזה גויה או שתיים, שאל אותם איפה אפשר פה למצוא כל מיני דברים, אז הם אמרו, תשמע, תיכנס לבית, זה פה בית של יהודים, בטח תמצא שם משהו. אז הוא נכנס לבית הזה שאנחנו דרכו עלינו לעליית הגג, ובבית לא היה שום דבר, זה היה בית ריק כמעט. אז הוא החליט, גם כן הוא יעלה לעליית הגג, לחפש דברים, מציאות. ואז הוא שם שולחן וכיסא על השולחן, וטיפס למעלה לעליית הגג. תוך כדי זה שהוא עלה למעלה, הוא חיפש בפינות, דווקא הוא חיפש בפינות החשוכות. הוא חיפש שם, ואנחנו פה כאילו שכבנו מאחוריו. ואבא מספר שהוא מצא שם איזה משהו מאור, איזה זוג נעליים טובות מבחינתו. הוא הסתפק עם זה, לא המשיך לחפש, וירד בחזרה למטה.
וכשהוא ירד בחזרה למטה, כעבור כמה זמן, כמובן אנחנו שהינו שם תחת חום אימים. היה על יד גג, היה גם יום חם מאוד. ואני כבר הייתי מאוד מאוד צמא, כבר לא יכולתי להחזיק מעמד. אז אבא בלית ברירה החליט שהוא יורד איתי למטה. ובאמת ירדנו למטה וחיפשנו מקור של מים לשתות. וכשירדנו למטה נאלצנו לצאת גם החוצה, ואז הופיע הוא גרמני ושאל אותנו, שאל את אבא איך פתאום צצנו פה, מאיפה אנחנו. אז אבא אמר לו שהיינו בשדה. אז הוא הסתכל על השעון, מבחינתו עברו איזה 2-3 דקות אחרי שהזמן של האקציה היה צריך להסתיים. אז הוא אמר, טוב, זה בסדר, האקציה כבר נגמרה, אתם יכולים ללכת. הוא שחרר אותנו, נתן לנו חופש, מה שנקרא, לא הרג אותנו. כי אם זה היה, הם היו כל כך יקים, שאפילו באקציות הם הקפידו על לוח זמנים. הגיעה השעה מסוימת, שחררו אותך. אם היית תופס אותנו 5 דקות קודם, יכול להיות שלא יכולנו לשוחח כרגע.